טעות של מנסור עבאס להיכנס לממשלה. כן, אפשר לדעתי זו טעות בשני מובנים. הטעות היא גם בתוצאה, אבל גם בכוונה. אוקיי. Okay. התוצאה אנחנו רואים שלא רק שלא השיגו כלום, אלא אני אומר שהם השיגו הרבה, אבל השיגו בסמך. Okay. אוקיי. אה, בשין הם לא השיגו שום דבר. אה, הם נכנסו לקואליציה אה, מתוך אה, כוונה ומתוך אה, מחשבה שהם יוכלו לקדם את האינטרסים של הציבור הערבי הפלסטיני בישראל. אבל אתה לא נכנס לקואליציה שמורכבת מאנשי ימין קיצוני שמוגדרים קודם כל, מעל הכל, כתומכי עליונות יהודית, מתוך מחשבה שככה תקדם את האינטרסים של האזרחים הערבים הפלסטינים.